סויטו דף מ"ט. אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם. המשנה אמרה שמשמתו נביאים הראשונים פסקו אנשי המנה מישראל. עומר הביצרוקל אלו בני אדם שהם מאמינים בקדוש ברוך הוא. וטניה רב לעזר הגדול אומר כל מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר אינו אלא מקטני המנה ואין עוד רב לא זו, מה הדרכיב? כי מי בז ליום לי קטנות? מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנן לעתיד לבוא? אומר רש"י שהם לא מקבלים שכר שלם. מה? קטנות. זאת אומרת, קטנות שהיה בהם, שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. רוב אמר פירוש אחר, אומר, אלו קטני בני רשעי ישראל. לרשעים שבעם ישראל היו קטנים שמתו. אז הקטנים האלה מבזבזים דין אביהם לעתיד לבוא. הם קורעים את הדין של אביהם. למה? אומרים לפניו, ריבונו של עולם, מאחר שאתה עתיד לי מהם. אז למה הקטת שיניהם בם? זאת אומרת, למה גרמת לנו, היינו לקטנים האלה, למות כדי שהאבות יהיו באבל ובצער? כבר נפרדת מהם. אז על ידי זה, כביכול, הקב"ה יקרא את הדין של אביהם. אמר רבי אלוהי בר יבר יברכיה, אלמלא תפילתו של דוד היו כל ישראל מוכרי רבב. הם היו ברמה כזאת של עניות מוכרים שומן או חלב. שזה דבר מאוס. שנאמר שיטה השם מורה להם. אז רש"י מביא, כי לפני כן כתוב, כי לא לנצח ישכח אביון, תקוות ענבים תאבד לעד. שיטה השם מורה להם. זאת אומרת, תן להם מרות לאותם עניים, עושר, שיהיו הגויים נוהגים בהם כבוד וידעו הגויים שהם אנוש ולא הגויים היו יכולים לחשוב את עצמם ואינם אלוהות שאין כל הכבוד והגדולה שלהם ואמר רבי לא לאיבר יברכיה אלמלא תפילתו של חבקוק היו שני תלמידי חכמים מתכסים בטלית אחת בגלל העוני ועוסקים בתורה שנאמר, השם שמעתי שעמך יראתי, השם פה הולכה בקרב שניים. הגזרה הזאת להיות, שדברי תורה היו ברמה של בקרב שניים, חייהו, תן להם קצת הרחבה, רשם מרפאהו וארווח להם, ותן להם חיותם. אל תקרא בקרב שניים, אלא בקרוב, בקירוב שניים. ואומר רבי, לא בר יברכיה, שני תלמידי חכמים המהלכים בדרך, ואין ביניהם דברי תורה ראויים להסרב באש, שנאמר על אליהו ואלישע, ויהי המה הולכים הלוך ודבר והנה רכב אש. למה? לבדוק אם הם עוסקים בתורה בסדר ואם לא ישרפו. טעמה דהי כדיבור עולה כדיבור רואים להישרף. כתוב שם הימה הולכים הלוך ודבר כך כתוב עליהם. ואומר רבי לא בר יברך ישני שני תלמידי חכמים הדרים בעיר אחת ואין נוחים זה לזה בהלכה אחד מת ואחד גולה שנאמר לנו שם הרוצח אשר ירצח את רעהו בבלי דעת מה זה בבלי דעת ואין דעת אלא תורה שנאמר נדמו עמים מבלי הדעת וכתוב שם מסורה ותשכח תורת אלוקיך שלא היה להם דעת ללמוד אחד מהשני תורה דעת אומר רבי דברי לרבי חייקו תמיד חכם העוסק בתורה מתוך הדחק תפילתו נשמעת שנאמר כי עם בציון ישב בירושלים בכל לא תבכה חנון יחנך לכל זעקיך כי שמעתו ענך וכתיב בתרי ונתן השם לכם לחם צר ומים לחץ זאת אומרת במי, על מי מדברים? באדם כזה שהמזונות שלו קשים עליו ואף הוא יושב עוסק בתורה רבבו אמר מצביעים אותו מזיב שכינה שנאמר והיו עיניך רואות את מוריך רבך רבך חנין אמר אף אין הפרגות ננעל בפניו שנאמר ולא ייכנף עוד מוריך. ייכנף זה לשון מחיצה רב שמע בגמליאל אומר משום רב יהושע מיום שחרב ואת המקדש אין. או מערובה בכל יום ויום הוא בא כי לדעתו משל חברו שלמה בבוקר תאמר מייתן ערב ובערב תאמר מייתן בוקר. על איזה בוקר אתה אומר? אי מבוקר בוקר דלמחר למה הוא מחכה לו מי ידע מה יאווה? אלא הוא אומר הלוואי שמחר יהיה לפחות כמו היום ולא יותר גרוע אלא על דחליף. ואלא עלמא המאייקא מאייקא. אז מה כן מקיים את העולם? הקדושה בסדרה, הקדושה שאומרים, רש"י אומר סדר קדושה שלא תקנו אלא שיהיו כל ישראל עוסקים בתורה בכל יום דבר מועט שאומר קריאתו ותרגומו שאנחנו רואים בווה לציון והם כעוסקים בתורה וכיוון שנוהג בכל ישראל בתלמידים ובעמי הארץ ויש כאן שתיים קדושת השם ותלמוד תורה חביבו שמר מראבא דאגדת רש"י אומר שעונים אחר אגדה שהדרשן דורש ברבים בכל שבת היו נוהגים כך ושם היו נקבצים כל העם לשמוע לפי שאינו יום של מלאכה ויש כאן תורה וקידוש השם שנאמר ארץ אייפתה כמו אופל צל מוות ולא סדרי. אה יש סדרי היינו סדרי פרשיות של תורה תופיע מאופל ולא ירד טל לברכה וניטל טעם פירותני רב שמעון אלוזר אומר טהרה כשבטלה טהרה בטלה טעם וריח מעשר ביטול המעשר ביטל שומן דגם רבוני אשכח תאמרת דחינוניתא, איזה תמרה אחת שהיה לה ריח טוב עם טעם טוב. שקלה קרחה קרח את זה בבגד שלו. את ברי, אמר לו מורחין הרייך לחינוניתא, אני מריח איזה ריח טוב. אמר לו בלי טהרה יש בך, לכן אתה מריח. טוב, יאהבני נתן לו את התמרה הזאת. עד אחי, אבא ברי, הבן של רבם, ברי לרבונה. שקלה, יאהבני עליה, נתן את זה לילד. אז אמר אבונה לבן שלו, בני, שימחת את ליבי, שמא שיש בך טהרה, אבל והקיטה את שיניי. שמא, שאתה מראה לי שאתה אוהב את הבן שלך יותר ממני, לקחת ממני ונתת לו. אנו דאמרי אינשי, אחמד אבא אבאנה, אחמד אבאנה על הבנים אבאנה דאבו להם. רבי אחמד יעקב התפלבי ברבי יעקב אברתי, והוא מטפל בו ומגדל אותו, כי גדל, אמר לו השקיין, מה יהיה? אמר לו לא בריחנה אני לא הבן שלך. והיינו דם אינשה רבי רבי היינו תגדל אותי תגדל אותי אבל בסוף מה אומר באברה תחנה אני בן של הבת. אומרת המשנה בפולמוס של אספסיאנוס החיל שאספסיאנוס הביא על ירושלים גזרו על עטרות חתנים ועל האירוס הגמרא תבער מה זה בפולמוס של טיטוס רש"י אומר שוויהורקנוס על אריסטובלוס אחיו. יש שאומרים שזה החורבן. גזרו על עטרות קלות, ושלא ילמד אדם את בנו יוונית. בפולמוס האחרון, שזה של חורבן הבית, רש"י אומר ושל טיטוס נע מהווה. גזרו שלא תצא הקלה באפיריון בתוך העיר. רבותינו התירו שתצא הקלה באפיריון בתוך העיר. משמת רבי מאיר בטלו מושלי משלים. מי שמת בן עזאי בטלו השקדנים שהוא היה שקדן גדול מי שמת בן זומא בטלו הדרשנים שהיה יודע לדרוש מטעמי המקראות מי שמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה רש"י אומר כי עדיין נותן ליבו לדרוש כל קוץ וקוץ של כל אות אז זה כבוד התורה שאין בה שום דבר לבטלה מי שמת רבי חנינה בן דוסה בטלו אנשי מעשה הוא היה גדול במעשה מי שמת רבי יוסי קטנטה פסקו חסידים ולמה נקרא שמו קטנטה שהקטנטה של חסידים? הוא היה מקטניהם בסופם. מי שמת רבי יוחנן בן זכאי, בטל זיו החוכמה. רש"י שאומר, לא יודע מהי. מי שמת רבי גמליאל הזקן, בטל כבוד התורה. רש"י שאומר שבחייו היו לומדים מעומד, ומאז שהוא מת כבר לא היה, ירד חולי לעולם ואי אפשר היה ללמוד רק בישיבה. ומתה תהרה או פרישות. ושמת רבי ישמואל בן פבי שהיה כהן גדול בטלה זיו הכהונה, רש"י אומר שהיה חכם ועשיר וכהנים רבים אוכלים על שולחנו, ושמת רבי בטל ענווה ויראת חטא. תומר רב רונו רבי פנחס בן יאיר אומר מי שחרר בית המקדש בושו חברים ובני חורין, בני חורין לכוונה מיוחסים, וחפו ראשם למה? רש"י אומר, גברה יד עזי פנים ממזרים שהם עשירים ואילו לא עניים ונדלדלו אנשי מעשה וגברו בעלי זרוע ובעלי לשון ואין דורש ואין מבקש. היינו דורש לישראל ומבקש עליהם רחמים ואין שואל על מי לנו להישען על אבינו שבשמיים. אבל עזר הגדול אומר מיום שחרה בית המקדש שרו חכימיה מיה כספריה כמו מלמדי תינוקות שזה רמה יותר נמוכה וספריה כחזניה וחזניה כעמד הארץ כמו עמי הארץ ועמד הארה עזלה ונבלה הם הולכים דלים ומתנבלים ואין שואל ואין מבקש על מי יש לנו להישען על אבינו שבשמיים בעקבות משיחה החוצפה יסגה ויוקר יאמין הגפן תיתן פריה והיין ביוקר ומלכות תהפך למינות ואין תוכחת בתוועד יהיה לזנות והגליל יחרב והגובלן ישום גם שם מקום ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו אף אחד לא ירחם עליה וחוכמת סופרים תסרח ויראה חטא אם עשו והאמת תהן עדרת נערים פני זקנים ילבינו זקנים יעמדו בפני קטנים בן מנבל אב בת קמה באימה קלה בחמותה אויבי איש אנשי ביתו פני הדור כפני הכלב הבן אלא מתבייש מאביו ועל מה יש לנו להישען? את המשנה על אבינו שבשמיים אמר רב לא שרנו אלא של מלח וגופרית אבל היינו שגזרו במשנה, שאמרנו שגזרו על אה, שלא תצא כלה באפיריון, או על עטרות כלות. שהיו שמים לכלה מעל הראש עטרה של מלח וגופרית, שאז זה נראה צלול כמו אבן גדולח, וצובעים את זה בציורים כגופרית, ואז זה היה מאוד יפה. על זה גזרו, אבל של הדס ושל ורד מותר. ושמואל המערב של הדס ושל ורד עשו, של קנים ושל חילה. זה מותר. ולוי אמר גם ש"אף של קנים ושל חילת אסור". וכן נתן ללוי במתניתי, אף של קנים ושל... אף אסור. בכלל לא לשים מטרות. ועל האירוס, מה אירוס? מה זה? אמר רבי אלעזר, טבלה עד אחד פומה. היינו פעמון שמקשקשים בו בבית המשתאות. מספר את הגמרא, רבי בר אבוני עבד ללברי תנבורה. תנבורה זה כמו תוף, שהם מותחים עליו אור כזה כדי להקיש על האור. במקל דק, אל תאהבו את תברי, שבר לו את זה, אמר ליה, מיכלף בתבלד דחת בומה? זה עושה צליל, כמו של פעמון, לכן אל תשתמש בזה. זי להביט לי הפומד אחד, ותעשה את זה על הפה של חבית, או הפומד דקפיזה, זה גם חבית יותר קטנה. בפולמוס של טיטוס גזרו על עטרות קלות. מהי עטרות קלות? אמרה בבר ברכון, אומר רבי חנון, עיר של זהב. היינו עטרה של זהב שמצויר עליה עיר של זהב. תעני נמא אחי איזהו עטרות קלות? עיר של זהב. אבל עושה אותה כיפה של מילה, אתה יכול לעשות לה כיפה מצמר. טענה אף על חופת חתנים גזרו, מהי חופת חתנים? זה הורית המוזהבת. רש"י אומר, טלית צבועה שני, ובו קבועים טסי זהב עד שמעמידים אותה כמין כיפה. טענה נמי אחי אלו הן חופת חתנים זה הורית המוזהבת, אבל עושה פפירית. כיפה <קיפה קיפה> ממעגלים של עץ, ותולה בה כל <קיפה> מה שירצה. כל מיני צניפים <קיפה> ורדידי זהב. ושלא ילמד את בנו יוונית. למה לא? תונו רבונו כשצרו מלכי בית חשמונאי זה על זה היה הורקינוס מבחוץ ואריסטובלוס מבפנים. בכל... הם היו שני אחים שבאו לנצח אחד את השני. בכל יום היום היו משלשלים דינרים בקופה אלה בחוץ, ומבחוץ מעלים להם תמידים. היה שם זקן אחד בתוך העיר שהיה מכיר בחוכמת יוונית. לעז להם בחוכמת יוונית אמר להם כל זמן שעסוקים בעבודה אין לי מסרים מאתכם אז מה אתם מעלים להם תמידים? למחר שירשלו להם דינרים בקופה והעלו להם חזיר. כיוון שהגיע לחצי חומה נעץ ציפורניו, נזדעזעה ארץ ישראל ארבע מאות פרסה. רש"י אומר מחמת המלך שבערה על חילול שמו. אמרו ארור אדם שיגדל חזירים וארור אדם שלמד לבנו חוכמת יוונית. ועל אותה שנה שנינו, היינו שהם היו במצור וחיסלו את כל הגידולים סביב ירושלים, אז שנינו מעשה ובא עומר ממקום רחוק מגנות, מגגות צריפים ושתי הלחם יביאו מבקעת אין סוחר כי בדרך כלל מגדלים את זה סביב ירושלים. טוב אז מה אתה אומר שגזרו על יוונית? אין היא ואומר רבי בארץ ישראל לשון סורסי למה? לא צריכים לשון סורסי אלא היא לשון הקודש היא לשון יוונית זה לשון יותר יפה אז רואים שרבי כן ממליץ לדבר ליוונית ואומר רבי יוסף בבבל לשון ארמי למה? אלא או לשון הקודש או לשון פרסי מתארץ הגמרא לשון יוונית לחוד וחוכמת יוונית לחוד. אז יש אומרים שחוכמת יוונית הכוונה, שפה כזאת מיוחדת שרק האצילים ואנשי המלכות של יוון ידעו, לא השפה הרגילה. שאת אומרת וחוכמת יוונית מייסירה ועומר לא עומר שמואל משום רב שמואל מגמרי ימי דכתיב עיני עוללה לנפשי מקור בנות עירי. אלף ילדים היו בבית אבא, חמש מאות למדו תורה וחמש מאות למדו חוכמת יוונית. ולא נשתער מהם אלא אני כאן ובן אחי אבא שהוא נמצ אז רואים שלמדו חוכמת יוונית, עונה הגמרא השנה של בית רבן גמליאל, הם למלכות למלכותיו, אז הייתה להם הקלה מיוחדת לתניא. מספר קומי, מי שעושה תספורת כזאת, שמניח בלורית מאחורה, הרי זה מדרכי האמורי. אבל, אומרת הברייתא, אבטולמוס בן ראובן, התירו לו לספר קומי, שהוא קרוב למלכות. של בית רבן גמליאל, התירו להם, להם חוכמת יוונית, מפני שקרובים למלכות. אמרנו במשנה בפולמוס האחרון גזרו שלא תצא קהלה באפיריון, מי טעמה? משום צניעותה. שישראל יהיו צנועים. מי משמת רבן יוחנן בטלה החוכמה. תורנו רבו ומשמת רבי אליעזר נגנז ספר תורה. זאת אומרת הוא היה בעל הלכות מפיו, מפי שמועה הרבה וסדורות בפיו כאילו קטין בספר. מי משמת רבי יהושע בטלה עצה ומחשבה. רש"י אומר שהיה זהיר בדרשות ובקי בהלכות ובתשובת האפיקורסים ולהבין ברמזה הם. מי משמת רבי עקיבא בטלו זה רואה תורה אומר רש"י עומק סברה ולסמוך על טעמי תורה שבעל פה על מדרשי המקראות ואותיות היתרים ולשונות המשתנים במקרא ונסתתמו מעיינות החוכמה משמת רבי עוזו בן עזריה בטלו עטרות חוכמה שעטרת חכמים עושרם, רב לא בן עזריה היה עשיר מאוד גדול, ושמת רבי חנינא בן דוסה בטלו אנשי מעשה, ושמת אבי יוסי בן קטנותה, בן קטונתה, בטלו חסידים, ולמה נקרא שמו אבי יוסי בן קטוטה, שהיה מקטני חסידים, מהסוף שלהם, ושמת בן עזריה בטלו השקדנים, ושמת בן זומא בטלו הדרשונים, גובי, ורבו צרות, ושמת רבי יוכבלו צרות, ושמת רבי בטלה על אל תכתוב, לא תתני ענווה. למה דהי כענו? אני אל וטען. אמר לרב נחמן לתנא, לא תתני יראת חטא, דהי כענו. אדרנה הלך רגלה ערופה בלי נדר וסליקה לו מסכת סוטה.